ערב טוב, אנחנו מקדישים את השיעור לעילוי נשמת הכתוב בן ציון אברום, שיהיה לעילוי נשמת בן אברום בן ציון, שיהיה לעילוי נשמתו ולהצלחת כל החיילים והחטופים שכולם יחזרו הביתה בשלום, בגוף ובנפש, ולהצלחת הפצועים של הפיגוע עכשיו בלילה. לעילוי נשמת הילד. לעילוי נשמת הילד, כן. אוקיי. תקראו את הפרטים אחר כך. אנחנו אוחזים באמצע סוג של, אפשר להגיד לזה, מפה של הנפש, של מי שאנחנו. התחלנו בעצם משאלה, כמובן במילה אחת, אדמו"ר זקן בעצם רוצה להגיע, הוא חותר להגיע מה זה הבינוני, שהוא סוג של אחד שאין אצלו שום דבר, הוא לא, זאת אומרת, יש לו רק מצוות, הוא לא עושה משהו שזה לא, של עבירות בכלל, זה מוצא כמובן להבין מה המהות שלו, ובשביל זה הוא הסביר שיש לכל אחד מאיתנו, יש לנו שתי נפשות, שתי נשמות, נפש אחת שהיא נפש בעמית, שהיא מעורבת טוב ורע, בעצם זה, משם מגיעים הנטיות שלנו לדברים לא טובים, נולדנו עם זה, לנפש הראשונה, ויש לנו גם כנפש שנייה שהיא נפש אלוקית, שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. ושני שיעורים קודם, אחורה, דיברנו בהרחבה מה זה המהות של הנפש הזאת, זה לא איזשהו, כמו שאלוקים ברא כל דבר, אז הוא ברא גם כנשמה אלוקית, אלא נשמה אלוקית זה חלק ממנו ממש, כמו חלק מתפוח, שנלקח מהתפוח, שהוא בדיוק כמו המהות של התפוח, משהו שהוא לא השתנה, לא שונה מציור או כל דבר אחר, שמישהו שיוצר, זה משהו שיוצא ממנו, הוא נפרד ממנו, אז הנשמה, הנפש האלוקית, היא משהו ממנו, היא חלק ממנו עצמו, כמו ילד של אבא, הורה, ילד, או כל ילד או ילדה, של ההורים, הוא חלק מההורים עצמם, זה שכפול של ההורים, יש לו את כל הכוח הגנטי, כל מה שיש אצל ההורים, יש אצל הילד, וזה מה שהזמנו בפרק השני. בפרק השלישי, בשיעור קודם, אני חושב שרובנו פה לא היינו, אז בפרק הקודם, בשיעור הקודם, הסברנו בעצם מה הכוחות הקיימים בנפש. זאת אומרת, שאמרנו בעצם שיש לנו, הנפש שלנו יש לנו בעצם 10 כוחות הנפש, שהם בעצם מורכבים משני קבוצות. קבוצה אחת היא השכל, והקבוצה השנייה זה המידות, זה רגשות, שכל ורגשות. אני אנסה, בשביל שנוכל להבין טוב את הפרק שלנו, אני טיפה להרחיב, סיכום טיפה קצר ממש על פרק הקודם. בעצם הנפש שלנו, בעצם המהות שלה, כמה שהיא נפש אלוקית, יש בה בעצם 10 כוחות. בדיוק כמו שאלוקים כשהוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם עם 10 כוחות, עם 10 מאמרות שזה בעצם 10 כוחות, אז הדרך זה גם כן בנפש שלנו יש בעצם 10 כוחות. ו10 כוחות האלה הם בעצם שני קבוצות, שכל ורגשות. שכל ורגשות האלה בעצם הם קבוצות, השכל נקראים אימות, לשון אימא, והרגשות נקראים תולדות. למה? כי רגשות זה תמיד תולדה של שכל. זאת אומרת, אף פעם לא יהיה, כל רגש מה שלא יהיה, הוא חייב להיות תוצר של איזושהי תובנה מסוימת, והזכרנו בזמנו בהרחבה שבוע שעבר, מה שנקרא בשפה פסיכולוגית, אפרת, אירוע, פרשנות, רגש תגובה, זה בעצם המהות של פרק השלישי, זה בעצם כל נפש משלנו, זה בעצם מה שהיא, והנפש האלוקית, שאנחנו מדברים על הנפש האלוקית, מה השכל שלה, מה הרגש שלה שהיא רוצה, השכל שלה זה לחשוב על דברים טובים, על דברים אלוקיים, וכתוצאה מכך רגשות לדברים אלוקיים ולדברים טובים. מה שנקרא הנפש הבעמית, היא לצד השני, היא כל הזמן השכל שלה יחשוב ויתעסק כל הזמן מה טוב לה, מה היא רוצה, רגשות מה היא אוהבת ומה היא לא אוהבת. אז זה בעצם 10 כוחות של המהות של הנפש. פה בפרק הזה האדמו"ר הזקן בעצם עולה עוד קומה, עוד שלב, הוא מגלה עוד נדבך. בנוסף ל10 כוחות הנפש האלו, יש להם כלי ביטוי איך הם משתמשים. זאת אומרת, השכל, החוכמה, בינה ודעת, שבעצם זה 3 הכוחות של השכל, והרגשות, שזה בעצם אהבה, יראה ורחמים וכולי, עד כוח המעשים, רגשות, הם בעצם המהות של הנפש עצמה. זאת אומרת, הנפש יש לה 10 כוחות, אבל איך הם מתבטאים, איך הם מבטאים את עצמם החוצה, פה הם חייבים להתלבש ב3 לבושים, ב3 כלים. יש כלי ביטוי, כמו כל דבר. ויש בוא נגיד את זה ככה, 2 סוגי כלי ביטוי. כלי ביטוי פנימי עצמי לבן אדם עם עצמו, וכלי ביטוי לבן אדם עם הזולת, חיצוניים. נתחיל עם הזולת. כלי ביטוי בשביל שבן אדם יוכל, הוא מרגיש משהו, יש לו איזשהו, הוא מבין משהו, שהוא מרגיש משהו, בשביל שיוכל לשתף את זה עם הזולת.
הוא רוצה לרקוד, הוא רוצה לעשות מזה משהו חיצוני, הוא חייב לעשות מעשה מסוים, הוא עושה מעשה מסוים, או הוא מדבר, הוא מספר את זה למישהו אחר. יש פה את כלי המעשה, ויש פה גם כלי הדיבור. זה יכול להיות גם כן שהוא עושה כל מיני פרצוף, הוא מראה פרצוף אם זה דבר טוב, אז הוא מראה פרצוף של שמח, או הפוך, או פעילות חיובית או פעילות שלילית, כל דבר, מעשה מסוים בהתאם למה שהוא מרגיש. וככה גם כן ביחס לשכל של בן אדם. כשהוא מבין משהו מסוים, והוא רוצה, הוא קלט משהו רעיון מטורף, כשהוא רוצה לשתף מישהו אחר, באיזה כלי הוא ישתמש בשביל לבטאות את זה החוצה למישהו אחר? הכלי של הדיבור. אבל הדרך, הכלי שבו בן אדם בעצם מניע, בעצם מבטא את הנפש, מה זה הנפש? את השכל שלו, או את הרגשות שלו עם עצמו. מה זה הכלי? זה כלי של המחשבה. המחשבה זה בן אדם חושב עם עצמו, זה לא קשור לזולת. בעצם יש שני סוגים של כלי ביטוי, שני כלי ביטוי לזולת וכלי ביטוי אחד לעצמו. עכשיו, אגב, הכלי ביטוי הפנימי הזה הוא רב עוצמה, זה מחשבה, זה משהו הרבה יותר חזק, אבל בוא נגיד זה ככה, בשכל, הכלי ביטוי של המחשבה הוא חושב, מתבונן בדבר עצמו, מה שהוא מפתח, כל דבר שהוא מגלה. אם יש איזשהו רעיון בחוכמה, המחשבה היא זו שמעבירה את הרעיון מחוכמה אל הבינה, דיברנו על זה בהרחבה, מה ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת. חוכמה זה בעצם זה נקודת הרעיון, היוזמה, ואחר כך הבינה בעצם מפתחת ומרחיבה את זה. ולגבי רגש, המחשבה מעלה את הרגש מהתת מודע, והיא מביאה אותה למודע, לגלות אותו בעצם את המידע הזה מהלב למוח ובחזרה. שבעצם שוב פעם המחשבה שעושה את זה משהו בעבודה פנימית בין השכל לבין להביא את זה לעניין של הרגש, להרגיש משהו מסוים. עכשיו, ודאי ששני כלים האלו הם חשובים לאדם כי בהם הוא מתבטא, אבל הם לא חלק מהנפש עצמה. זאת אומרת, זה לא מהות של הנפש. אם אני אומר שהמהות של הנפש של 10 כוחות הנפש זה השכל והמידות, הדברים, שלושת כלי הביטוי האלו הם אינם חלק מהנפש. למה אני אומר את זה? פשוט מאוד. כל מישהו שמסתובב עם פנים מחויכות, אומר שהוא אדם שמח בפנים? במפורש שלא. יכול להיות בן אדם בפנים, הוא שבור, הוא עצוב, בחוץ הוא משמח. הזכרנו פעם את הסיפור שהיה פעם איש שמח, בדרן גדול, זה היה פסיכולוג שמגיעים אליו אנשים, הוא היה שולח, הוא שמע לאיזשהו מופע של איזשהו סטנדאפיסט גדול, הוא שלח אליו אנשים תמיד, והוא רואה שזה עובד. אנשים הלכו וזה עזר להם. הגיע אליו אדם אחד, מסובך מראש ועד רגל. אמרו לי, תקשיב, אתה צריך ללכת למופע ההיא. אז אמרו לו, תקשיב, זה לא יעזור למופע שלו. אז אמרו לי, תקשיב לי טוב, אתה באת אליי, אני הפסיכולוג, אני אומר לך, תלך וזה יצליח. הוא אומר, לא, עליי זה לא יעבוד. אמרו לו, מאיפה אתה יודע שעליך זה לא יעבוד? זה אני הסטנדאפיסט. זה אני עצמי. זאת אומרת, בן אדם יכול להיות שהוא משמח אנשים בסטנדאפיסט, אבל בפנים הוא ממש לא שמה. זאת אומרת, מה שהוא עושה במעשה החיצוני, מה שהוא אומר בדיבור החיצוני, ואפילו מחשבה, גם על מחשבה, אני מדבר יותר בהמשך על מחשבה. מה? מחשבה, דיבור ומעשה. מלמעלה למטה זה מחשבה. מה? מעשה זה ביטוי, זה יכול להיות שכל דבר. אני אביא עוד מעט יותר דוגמאות, אבל זה בעצם מחשבה, דיבור ומעשה. זה בעצם עובד אחד אחרי השני. זאת אומרת, אפילו, זה גם בשכל, ניקח דוגמה למשל בשכל, מחשבה. בן אדם יכול לחשוב שאחד ועוד אחד, אנחנו כולנו יודעים אחד ועוד אחד זה 2. האם בן אדם יכול לומר, לעשות, אחד ועוד אחד זה 3? הוא יכול להגיד אחד ועוד אחד ועוד 3, זה נגד ההיגיון. עכשיו, בן אדם יכול להגיד אחד ועוד אחד זה 3? הוא יכול להגיד. הוא יכול לחשוב ככה? כן. הוא יכול לחשוב. האם זה נוגד את ההיגיון? כן. האם זה משנה את ההיגיון? לא. לפעמים בן אדם יכול להכניס לראש שלו, אחד ועוד אחד זה 3, שלא מסוים זה גם יעבוד לו על הראש, אבל זה לא משנה את ההיגיון, את המציאות. את השכל ההגיוני זה לא משנה. המחשבה היא כלי, ביטוי שהשכל משתמש איתו. אז הוא יכול ללבוש אותו, הוא יכול להחליף אותו. אז בעצם, בוא נגיד את זה ככה, שלושת הכלים האלו, בוא נקרא להם בלשון של קבלה, לשון החסידות שבעל התניא קורא להם 3 לבושים. למה? כי זה בהם הנפש מתלבשת בהם בשביל בעצם איך לבטאות מי הוא ומה הוא. עכשיו, למה נקרא לזה בעצם לבוש? בוא ניקח למשל בגדים של בן אדם. יש פה בעצם שני צדדים. מצד אחד, בגד כן מבטא את האדם. שוטר שלובש בגדים של שוטר, כבאי שלובש בגדים של כבאי, זה בעצם מה שמגדיר אותו. היראת כבוד, מה שהוא משדר עם הבגדים שלו בעצם משפיע עלינו, על הבן אדם, מי שהוא, צד אחד. אבל
האם זה, ויותר מזה, אנשים גם משקיעים כסף, גם כן, לא רק, הבאתי סתם דוגמאות של תפקידים, אפילו יש אנשים משקיעים זמן וכסף בלבוש שהם לובשים, ולפי זה בעצם, אם אני לובש את הסגנון לבוש הזה, זה אומר עליי שאני סוג כזה, והלבוש הזה אומר עליי שאני סוג כזה, זאת אומרת, זה אומר משהו עליי, פנימה, מי אני ומה אני, מצד אחד, אבל מצד שני, האם זה באמת המהות שלי? לא, הראיה היא, למה? כי זה לא חלק מהגוף, אנחנו יכולים להחליף את הלבוש. לבושים אנחנו תמיד יכולים להחליף. אז דבר ראשון, זה לא חלק מהאדם עצמו. דבר שני, אפשר תמיד לפשוט אותם. ניקח למשל במעשה. האם בן אדם יכול לשנות, מעשה ודאי זה מאוד מובן שזה לא חלק מהאדם. בן אדם יש לו את הבחירה מה הוא עושה ומה הוא לא עושה. אבל גם דיבור. הוא יכול לדבר, הוא יכול לא לדבר. הוא יכול לדבר על משהו אחד, ואחר כך הוא יכול להחליף לדבר על משהו אחר. גם על מחשבה. מחשבה אי אפשר להפסיק לחשוב, אי אפשר להפסיק לחשוב, אבל אפשר תמיד לשנות את המחשבה. נדבר על זה בפרקים היותר מאוחרים, יותר בהרחבה, פרקים 12, 13, 14, סליחה, 13, 14, 15, שם יותר מרחיב על הרעיון הזה. אבל בעצם, הרעיון הוא בעצם, שיש לנו בעצם, שלושת הכלים האלו, שלושת הלבושים האלו, זה לא חלק מהגוף. עכשיו, בואו ניקח שנייה את הנפש האלוקית. מה הלבושים שלה רוצה? מה הלבושים שלה רוצה? ניקח את זה ככה. הרי הנפש עצמה אמרנו שיש את השכל ואת המידות. עכשיו, הכלים שמשתמשת בהם, היא מתלבשת במה? במחשבה, דיבור ובמעשה. באיזה מעשה על הנפש האלוקית היא תתלבש? באיזה מעשים? מעשים של מצוות, של רצון, שהקדוש ברוך הוא רוצה דברים שאלוקים רוצה ממני. בדיבור, בדברים טובים, בדברים שאלוקים רוצה. חשיבה גם בחשיבה על אלוקים, על דברים שאלוקים רוצה, מה הוא צריך לעשות, איך אני צריך לעשות. אפילו זה יכול להיות מחשבה של עבודה, דברים של חול, של חולין, אבל דברים של חולין בכוונה, כי זה מה שאלוקים רוצה ממני כרגע. אז זה בעצם, הנפש האלוקית בעצם כל הזמן הולכת לשם. עכשיו, אם נחלק את זה קצת יותר בין שתי הקבוצות, של בנפש עצמה יש לנו שכל ורגשות, שכל ומידות, שכל ורגשות, ובלבושים יש לנו מחשבה, דיבור ומעשים, ננסה לחלק אותם בצורה פרטנית יותר, אז השכל יותר, המקום שלה בעצם זה המחשבה, והרגשות תמיד ילכו יותר לדיבור ולמעשה בסופו של דבר. מה הרעיון בעצם? כי בסופו של דבר רגש, כל המושג של רגש, למה בן אדם זקוק לרגש? לבן אדם לעצמו צריך זקוק לרגש? לאו דווקא. בן אדם שחי בעצמו, מספיק לו את המחשבה שלו, את השכל שלו. זה גם סוג של רגש, פשוט אולי לא מבטא את זה החוצה, זה רגש. שוב פעם, רגש, זה רגש שכבר עניין של תחושה. האם אני אוהב את הדבר הזה? אני לא אוהב את הדבר הזה? אני רוצה את הדבר הזה? רגש שזקוק לסביבה. בלי סביבה, רגש לא יכול להתקיים. אם ננסה רק לחשוב על זה. גם אני יכול להרגיש שאם אני אוהב את האוכל הזה או לא אוהב. אז האוכל. זה זולת. בלי האוכל לא הייתי צריך את הרגש. תמיד זה משהו... 100%. נכון. מסכים לזה, כן, ודאי. למה? בכל זאת שאני כואב לו, לא כואב. מה זה? כואב לו מה? שוב פעם, מה גורם לכאב בגוף? משהו חיצוני. קיבלתי מכה. אז שוב פעם, זה איבר מסוים בגוף שלי. בשונה מהנפש, שוב פעם, אנחנו מדברים על הנפש. ביחס לנפש, הרגש והמעשה תמיד יהיה משהו יותר חיצוני. עכשיו, הבנה שכלית אבל, לא בהכרח חייב יחס עם אנשים אחרים. ריכוז שכלי הפוך. בן אדם שרוצה להתרכז תמיד ירצה אפילו לפעמים להתנתק מאנשים. תן לי להתנתק, תן לי להתרכז בתוך עצמי. בעצם השכל, כלי המחשבה בעצם... מה? מישהו רוצה להיות לבד. שוב פעם, עכשיו אנחנו חוזרים לנושא מה זה רגש, מה זה שכל. איזה שבוע שעבר דיברנו על זה בהרחבה מה זה רגש ומה זה שכל. אבל על פניו שכל זה עניין של המחשבה ודיבור. אנחנו מדברים עכשיו על המושג הזה של ההשכלה, של ההבנה, של שכל. רגש זה משיכה לשם, מכיוון שאני מבין שזה טוב, אני רוצה את זה, או שזה לא טוב, אני אתרחק מזה, אני לא אוהב את זה. התחושה, בעצם השכל, גורם לתחושה מסוימת של קירוב או ריחוק. עכשיו, מכיוון שככה, אפשר יותר בעצם להבין, מכיוון ששכל בעצם יותר מייצג את האדם עם עצמו, אז עיקר הביטוי בעצם זה עם הלבוש המחשבה שהוא בעצם יותר פנימי, ובשונה, בהפוך, הרגש החיצוני, שזה יחס בעצם של האדם לסביבה, עיקר הביטוי שלו בעצם מתבטא בעיקר בדיבור ומעשה. עכשיו, ניקח את הנפש האלוקית, שמה המהות שלה, המטרה שלה בעצם בסופו של דבר. כל הכוחות הנפש, גם השכל וגם הרגשות, הם מגויסים לאיזה דבר? להתחבר עם אלוקים, זה מה שהנפש האלוקית, זה מה שהיא רוצה. לכן השכל בעיקר איפה יתבטא? במחשבה, בלימוד תורה, ובדיבור במעשה, זה בקיום במצוות מעשות.
מה יוצא בזה בעצם הדבר הזה? פה מגיע המושג הזה של אהבה, ניקח את שני רגשות, של אהבה ויראה. בעצם, הם בעצם המניע של קיום המצוות ואי קיום עבירות. מה זאת אומרת? מאיפה זה מגיע בעצם? נתחיל עם הרגע של אהבה. עכשיו, בקיום מצוות יש לנו שני מושגים. אפשר לקיים מצוות כמו רובוט, בן אדם שעושה מצוות, הוא עושה מה שצריך. עושה מה שצריך, הוא לא עושה מה שלא צריך. רובוט שעובד, עושה. נדבר על זה יותר בהמשך באחר. מצד שני, מישהו שיש לו רגשות. עכשיו, ניקח דוגמה שנייה. רגע של אהבה. בסופו של דבר, לאיפה הוא מוביל רגע של אהבה? קח את זה לדוגמה בזוגיות. בן אדם שאומר שאוהב את אשתו, והוא אומר את זה כל הזמן, והוא אומר לה את זה כל הזמן, הוא אומר לה ואומר לה ואומר לה, אבל הוא לא עושה עם זה שום דבר. אז מה קרה? הרגש הזה אמיתי? הרגש הזה הוא לא אמיתי. רגש אמיתי הוא כשהוא מניע לעשייה, למעשה מסוים. ועל דרך זה גם כן הפוך. מה זאת אומרת הפוך? אם נגיד למשל ילד, שייתן לו כל הזמן אבא ייתן לו, כי אני אוהב אותו, ייתן לו הכל, ייתן לו הכל. מה שילד יבקש, מה יקרה בסופו של דבר? הוא גם יבקש ממנו פעם סכין, או דברים אחרים, ילד, אבא ייתן, אני אוהב אותו, אני אתן לו. אני אתן לו. ואז ילד לא יודע גבולות. זאת אומרת, חייב שיהיה לו משמעת. להבין שיש גבולות, שיש גם כשצריך סוג של עירה, לפחד מההורה. לא פחד של עונש, אלא פחד של בעל הבית, שיש מישהו שמנהל פה, שמחנך אותו. מהפחד, מה אתה עושה ככה? אני לא מסכימה. עם איזה עניין? להכניס פחד בילדים. מה זה פחד? כשאנחנו אומרים פחד זה לא פחד. גם לא יראה, גם לא יראה. יראה מסכין, כן. מה פירוש שנייה? פחד מסכין? שנייה, פחד מסכין, כן? פחד מסכין, כן? כן. למה פחד? אבל למה פחד? שזה דבר מסוכן, הוא יכול לפצוע את עצמו. שוב פעם, אז מה מפחיד? הסכין. אבל לא יראה מההורים. מה פירוש? לא מההורים מבעל הבית. לא פחד, כשאנחנו אומרים פחד, לא פחד שהאבא הוא אדם מפחיד. הרעיון הוא בעצם שהאבא הוא בעל הבית. האבא אומר לו מה לעשות ומה לא לעשות. מי אומר לו מה לעשות? הילד רוצה, אבא אתה רשע, אני רוצה סכין, אתה לא נותן לי. אז מה הוא אומר? אני אבא שלך, ואני אגיד לך שאתה סכין, אתה לא מקבל. אז אפשר להסביר את זה בצורה הגיונית, שהאם הוא קטן. הוא קטן, הוא לא מבין, הוא ילד בשלוש, הוא לא מבין. יש, אז הילדה שלך מבינה, יפה מאוד. יש ילד שלא מבין. שנייה, אוקיי, שנייה, אני שואל על ילד, שנייה אחת, יש, המושג בין פחד, כן, זה מובן, פחד נשמע כאילו שדבר לא טוב, פחד של עצמו, לא הכוונה פה פחד, ראינו בעצם ההבנה, שיש מישהו מעליי שהוא מורה דרך שלי, והוא עושה לי גבולות, אני חייב גבולות, כי אם לא יהיה לנו גבולות, אנחנו לא נוכל, כל ילד חייב את הגבולות, והוא מצפה לגבולות, יכולים לראות את זה, ילד שלא נשים לו גבולות, הוא מרגיש, הוא חייב, יפה, ילד, זה הרעיון, גבולות, זה בהגדרה של יראת שם, שוב פעם, יראה, כשאנחנו אומרים יראת השם, זה לא יראה מעונש, יראה מעונש, אז למה מפחידים עם כל העונשים, כאילו? יראה מעונש זה לא יראת אלוקים, זה יראה אגואיסטי, שאני לא אסבול, זה לא אלוקים, חסדות לא מדברת על זה, חסדות בקושי מדברת על יראת עונש, היראה שלנו מדובר, שמוזכר בחסדות יראה זה שני, בכללות זה שתי דרגות של יראה, בוא נגיד את זה ככה, יש שתי דרגות של יראה, יראה אחת זה יראת שמיים פשוטה, שאדם יודע שיש בעל הבית בעולם, ומכיוון שיש בעל בית הוא מפחד לעשות בניגוד לרצונו, מישהו שמגיע לבית של מישהו אחר, להמון של מישהו של איזשהו מישהו מסוים, הוא אורח אצלי, הוא יודע שהוא הבוס שמה, הוא יפחד להזיז משהו אחר. זה ממקום של כבוד. ממקום של כבוד, ברור, ממש ככה, נכון, זה הכוונה בדיוק, הוא מפחד. אפשר, שוב פעם, יראה זה יראת הרוממות, זה יראת השמיים, זה לא יראה של עונש, יראה של עונש, לא, אנחנו לא נדבר על יראה של עונש. לא שייך אלינו, חסדות בקושי מדברת על הדבר הזה, יראת העונש זה יראה, בן אדם חושב על עצמו, הכי אגואיסטי שיכול להיות, לא קשור לאלוקים. עכשיו, אלוקים לא בחוסר ברירה, כאילו, אני רוצה לשמור על עצמי ולא... זה אגואיסט, אני חושב על עצמי. אני לא רוצה. כאילו הישרדותי, אתה כאילו לא רוצה לסבול, אז אתה אומר, אני צריך כדי... זאת כאילו, כשאני דואג לעצמו. דווקא אגואיסטי שהוא לא בסדר שהוא חושב על עצמו. שוב פעם, יראת שמיים, הרעיון, אני לא יכול לקרוא לזה יראת אלוקים, זה לא קשור לאלוקים, לאלוקים זה לא קשור. חושב לעצמו, עכשיו, ודאי שלא שייך, רוצה להניש, לא שייך. זה יראה אחת, ויש יראה בושת, שהוא יותר יראה קצת יותר עמוקה דרגה מה שאתה גבוהה, שהוא חש בושה פנימית,
הוא מרגיש לא נעים לעשות, אבל נדבר על זה יותר בהמשך, זה לא הנושא. הנקודה מה שאני רוצה להגיד, שני הרגשות האלו, אהבה ויראה, הם שני הרגשות המניעים שדוחפים אותי לעשייה. אם זה אהבה, זה שאם אני רוצה משהו ואני מבין שזה טוב ואני רוצה להתחבר לזה, אני לא אשאיר את זה רק ואני אומר בתחושה שלי, זה יניע אותי לעשות מה שאותו אחד רוצה, מה שמחבר אותי לבן אדם הזה. וגם היראה ימנע ממני לעשות דברים שאותו אחד לא רוצה לעשות. עכשיו, בין שני, בעצם יש לנו, בוא נגיד את זה ככה, יש לנו שני מערכות. יש לנו מערכת אחת, מערכת פנימית, שהיא בעצם מערכת של הנפש, שהיא שכל ורגשות, ויש לנו מערכת אחת חיצונית, שהיא בעצם מערכת של לבושים, כלי מעשה, כלי ביטוי. מה יותר נעלה מהשני לכאורה? מבחינת הנפש, מבחינת המהות. מה יותר מה? מה יותר נעלה? מה יותר ערכי? הנפש עצמה, השכל, הרגשות, או רק הכלים שבהם משתמשים בהם? בסופו של דבר, הכלים האלה כלי המעשה, הם בעצם עושים את הליבה, כאילו, מה שמניע את האדם. הרגשות, המניע. אני חושבת שכלי המעשה. את אומרת שהכלים. מה שפנימי יותר. מה שפנימי יותר? אין פה יותר, צריך את שתיים. שנייה. בסופו של דבר, כלי המעשה הם כאלה שעושים. זה מה שנשאר, מה שעשית, המחשבה. כן, אבל סתם לעשות. מה עם הבסיס? למה? אני טיפה ארחיב יותר את השאלה. אני טיפה ארחיב שנייה את השאלה. אני ארחיב... גם שמה שאם חשבתי לעשות משהו, לא עשיתי, אבל אני אפילו לא חשבתי ועשיתי, בואי נגיד, כן, אבל עשיתי, בוא נרחיב את השאלה קצת, בוא ניכנס קצת יותר, בוא נתקדם שנייה. בוא נגיד את זה ככה. הסדר הגיוני בדרך כלל, שאם יש דבר אחד שנועד לשרת את הדבר השני, אז הוא לא יותר חשוב ממנו. הדבר האחד החשוב הוא יותר, זאת אומרת, אם כלים, כלי ביטוי, הלבושים, הם נועדים לשרת את הרגשות ואת הרגשות ואת השכל, אז הם לא יותר מזה בסופו של דבר. עכשיו, ודאי שלבושי הנפש בעצם הם אמורים בעצם לשרת את השכל ואת הרגשות. עכשיו, יש שני סוגים של אנשים, איך שמסתכלים. השאלה הזאת היא בעצם מה יותר חשוב זה או זה. זה בעצם השאלה, פה היה סיפור שהיה בירושלים, היה רב אריה לוין, אחד הרבנים של ירושלים, אדם מאוד חשוב, הוא היה נמוך קומה, בגובה שלו נמוך קומה, והוא היה אוהב כל אדם, באמת ידוע כאדם שאוהב כל אדם, ופעם הוא פגש יהודי שהלך בלי כיפה, שאדם שהעריך אותו הכיר אותו, הוא חשש שאולי הוא יראה אותו, הוא ירגיש לא נעים, והוא היה כזה אדם כזה, הוא היה יותר גבוה, אז הוא כזה חשב בתוך עצמו, וכשהוא הגיע אליו קרוב, אז רב אריה לוין אמר לו, אל תדאג, אני רואה בגובה העיניים שלי, אני רואה את הלב שלך, הכל טוב. זה סיפור אחד. מצד שני, סיפור שני, שאותו רבי אריה לוין פעם ביקר חולים בבית רפואה, והיה שם פצוע בידיים, בדיוק הוא ראה שמגיע פצוע בידיים, ובשביל להציל אותו ברפואה מיד בחדר טראומה, צריכים לקרות את היד. ואחרי כמה דקות הגיעה אמא וצועקת, מה עם הבן שלי, מה עם הבן שלי? אז הוא אומר, הבן שלך בסדר גמור, ברוך השם. נכנסת פנימה, ומה היא רואה? היא רואה מה שהיא רואה, ילד בלי יד. אז התחילה לצעוק לרופא, איך אמרת להם, בן שלי בסדר, הוא בלי יד. אבל העיקר שהלב בסדר. העיקר שהלב בסדר. אומרת לו, איזה לב בסדר? הגוף שלו הוא לא גוף שלם. זה שני סיפורים נוגדים, ובעצם לפעמים יש לנו את הדילמה הזאת. מה יותר חשוב? היהודי בלב, או היהודי במעשה? מה זאת אומרת? לפעמים אנחנו בעצם, אני אומר, אני יהודי בלב. מה זה יהודי בלב? ברגשות שלי, אני אוהב את אלוקים, אני אוהב את היהדות, אני מאמין, השכל שלי כל הזמן ילך לשם. אבל במעשים אני אמצא את הדרך שלי במעשים שלי. אם מצד שני יבוא מישהו ויגיד, לא, העיקר זה המעשה. בכל רגע שפחות, העיקר מה אני עושה. עכשיו, אם נעצור שנייה בבית שטחי, מבד ראשוני, מה יותר חשוב? לכאורה יותר חשוב. הלב, זה העיקר, אמרנו זה הפנימי, זה העיקר. הרי השכל והרגשות הם העיקר, זה המניע, כמו שאמרת, זה המניע, זה מה שחשוב. עכשיו, גם הגמרא אומרת את זה, רחמן עלי בבואי, אלוקים רוצה את הלב, העיקר זה הלב, התפילה, הרי איזה עבודה שבלב זה תפילה, מאוד מאוד חשוב, ביהדות צריך לשים דגש מאוד על התפילה, יותר מזה, הרי מה המניע האמיתי, מתי מצווה היא אמיתית, מתי קיום, מישהו שעושה משהו זה אמיתי, כשזה מגיע ממניע אמיתי, מאהבה לשם, מאהבה או יראה, אם זה סתם עשייה זה לא שום דבר. וזה נראה מפחד מעונש. שוב פעם, בואי, כמו שביקש קודם,
המשוואה של יראה מעונש הוא בכלל במשוואה שלנו. אהבה ויראה זה יראת שמיים, מהכרה שיש פה, אתם יודעים מה, רציתי להביא את זה בהמשך, ואם כבר הבאת את זה, אני אגיד את זה עכשיו. אני אביא לך שני דוגמה, אני רציתי להביא את זה עוד מעט, עדיף לחכות, נחכה עוד מכות, אני אביא דוגמה, אבל יראת עונש זה אפילו לא במשוואה שלנו, זה ממש לא, כי זה אנחנו מדברים פה על הנפש האלוקית כרגע, מה שהיא רוצה, מה שטוב לה, מדברים על הנפש הבאמית, אז אולי מקום לדבר על עונש, כי נפש הבאמית חושב מה שטוב לה, מה שבא לה, אבל זה לא במשוואה שלנו. עכשיו, אז זאת אומרת, אז בהיבט ראשוני, יש מעלה גדולה ליהודי שבלב, יהודי בלב, העיקר אני יהודי בלב, כי שם זה העיקר, זה המניע, זה מה שחשוב, השכל, הרגשות שלו במקום הנכון, השכל שלו במקום הנכון, מעשה, מה זה משנה? הרי אם יש יהודי אם אחד, בוא נגיד בן אדם שעושה רק דברים בלי לב ובלי נשמה, הוא עושה ככה, הוא עושה כמו שצריך, מה שכתוב, אבל הוא לא עושה מה שלא צריך, אבל אין לו שם לב ונשמה, כמו רובוט, איזה סוג יהודי הוא? לכאורה ההתנהגות שלו היא חסרת משמעות, אם חסר שם את הלב, למה אתה עושה את זה? לא יודע, הוא לא מרגיש, לא חושב, הוא לא מסתכל, ככה לימדו אותי, ככה אמרו לי, אין לו שום רגש, הוא כמו רובוט, איזה ערך יש להקפדה על קלה כבחמורה ומתקה כזה, או אפילו אם הוא מעדר באיזה משהו, אני מעדר משהו מסוים, אם אין לך רגש, אין לך לב, לכאורה אין בזה שום דבר, מהבת שני, אנחנו יודעים במשנה בפרקי אבות אומרת, שהמעשה הוא העיקר, העיקר זה המעשה, בעצם לא הכוונה ולא הרגשות, אלא העיקר זה העשייה, המעשה זה העיקר, ולכאורה לפי זה מה זה אומר בעצם, זה בעצם השאלה, איזה מערכת יותר חשובה, המערכת הפנימית שהיא בעצם השכל ורגשות, או המערכת החיצונית של הלבושים, ופה אנחנו רואים במשנה, שהמשנה היא אומרת, המעשה הוא העיקר, זאת אומרת, הלבושים, שזה משהו חיצוני, זה העיקר, ולכאורה איך זה יכול להיות, הרי לא נראה בן אדם שילבש משהו יותר יקר ממה שהוא עצמו, ושלא בערך, לא, לצערנו, שוב פעם, זה כבר עניין, אז הם לא לובשים את זה כי הם חושבים שזה בשביל החיצוני, כבר זה משהו אחר. איך זה יכול להיות? התשובה היא כזאת, כי הלבושים יכולים להביא את הבן אדם להישגים שבלעדי אותם לבושים הנפש עצמה לא יכולה להגיע לאותם מקומות. כמה שהנפש היא גדולה וחזקה, שיש בה את הכוחות המיוחדים האלו, 10 כוחות של השכל והרגשות, שכל ורגשות אלוקים של הנפש האלוקית, היא לעולם לא תוכל להגיע עם כמה שהיא תרצה וכמה שהיא תנסה לאותם מקומות שאפשר להגיע רק על ידי הכלים, על ידי הלבושים, שזה מחשבה, דיבור ומעשה. למה כתוב תפילה ללא כוונה, תפילה ללא נשמה? ספציפית תפילה. יש כמה מצוות, מתוך 613 מצוות, 8 מצוות שצריך שם הכוונה. אבל 609 מצוות, זה 600 ו... זה מעשה. איזה 8? בחור שנכנס לתפילה ומתפלל ללא שום כוונה. הוא מתפלל כי אבא שלו אמר. בוודאי שחסר. שוב, דבר ראשון הוא קיים את המצווה. כי המצווה בתפילה זה לדיבור. דיבור זה עשייה. עכשיו זה עשייה. אז הוא קיים את המצווה. זה כמו שאחד שמנענע לולב בלי לדעת ובלי להבין. שזה ללא כוונה, זה... שוב פעם, בתפילה, אם מישהו יתפלל, ניקח דוגמה, בן אדם שהלך נכנס לבית כנסת, התפלל, אמר את הטקסט ולא לבן שום דבר, חשב על משהו אחר לגמרי, האם הוא יצא ידי חובה אם הוא קיים את המצווה? ודאי שכן. יש 3 פסוקים שמעכב, שמע ישראל שצריך לחזור, או פתח את ידיך, 2, 3 פסוקים, אבל גם אם הוא שם או לא כיוון, אז הוא יצא ידי חובה. היום אומרים תמיד שהמקום היחיד שזוכרים בתפילה לכוון, זה ביום יום. כי כל התפילה אתה ראש חושב מה שאתה חושב, כשאתה מגיע ליום פתאום רוצה רגע, איזה יום היום? אז אתה חושב ואז יש את הכוונה. היום גם זה לא קיים, כי מתפללים, יש חלק מתפללים מהם בטלפון, אז אפליקציה כבר אוטומטית נותנת היום, אתה כבר צריך לחשוב, אתה רק קורא את הטקסט, אתה כבר קורא את הטקסט, או גם זה יכול להיות. גם זה יכול להיות. אין מספיק סידור קורש, אין מספיק סידור. לא, בבית כנסת, בעבודה, זה יכול לקרות. זה בשביל. בקיצור, בעבודה לפעמים יש הרבה אורחים ואין מספיק סידורים בבית כנסת, גם זה יכול לקרות. כשאומרים בשמחה, כשיש שמחה משפחתית ונמצאים באולם ויש תפילה, אז נמצאים בטלפון, שוב פעם, הטלפון מיועד לזה ואנחנו מתבלבלים, זה המטרה העיקרית שלו לכתחילה, המטרה שלו זה להשתמש את הדברים האלו, התפיסה שלנו היא הפוכה, התפיסה שלנו שזה שרץ, אבל זה לא שרץ, הרי כשאלוקים ברא את זה בשביל מטרות אלוקיות, שוב, גם בשביל העבודה, לדברים של העבודה, כל דבר, להפיץ טוב, פשוט להפיץ טוב, זה המטרה שלו, וזה לא, שוב פעם, זה לא איזה פשלה של
איזה מודרניזציה, ואלוקים פספס פה משהו, הוא זה שיצר ובורא. לא אם, בשביל זה. לא, בשביל זה. בקיצור. כי יש אנשים שהסתכלו כאילו מה הבן אדם זה מתפלל מטלפון. איפה יותר מקובל. אז בואו נגיע הכל מתרגלים. אוקיי, בואו נתקדם. מה זה? המחשבה, כן. זה כלי של, נכון. אני חושב, אני משתמש עם כלי של, זה כלי של השכל. מה? רגע זה תחושה, מה אני מרגיש? יכול להיות בן אדם, ניקח לדוגמה, בן אדם שהוא מרגיש בעצם, יכול להיות בן אדם שהוא מרגיש תשוקה למשהו מסוים, אוקיי? הוא רואה מישהו אוכל משהו טוב, תשוקה לאוכל, הוא מריח את האוכל, וזה עושה לו ריח טוב, ויש לו תשוקה ברגש, והמחשבה הוא חושב, זה לא טוב לי, זה יזיק לי, אז בעצם בוא המחשבה בדיוק הפוך מהתשוקה הזאת. המחשבה היא לא רגש, המחשבה זה כלי של השכל, אוקיי? נחזור שלנו לנקודה. עכשיו, בעצם אמרנו שיש לנו פה בעצם שתי קבוצות, יש לנו מערכת פנימית שזה השכל והרגשות, ומערכת חיצונית שבעצם שזה המחשבה, דיבור ומעשה. על פניו לכאורה שהפנים, המערכת הפנימית היא יותר חשובה. ופתאום עכשיו אנחנו מגלים שזה בדיוק הפוך. ולמה? הנקודה היא כזאת. בואו נגיד את זה ככה, יש את אחת השאלות, אנחנו שואלים כל מיני שאלות, מה הקטע של המצוות? מה הרעיון הזה של מצוות? שאלה בעצם מסוימת, מה המושג הזה של מצוות? למה צריך לקיים מצוות? ולמה יש מצוות בכל איפה שלא נזוז, יש לנו מצוות, אין מקום שאין שם קיום מצוות, אין כזה מושג גם חופשה מהיהדות. ספר שפעם בן אדם ראה, מישהו ראה שיש לו שבע שיניים תותבות, שאלו אותו למה 7, אז הוא אומר שהוא מאוד מחמיא, בן אדם שמחמיא בצורה מוגזמת לגמרי, ממש הגזים. אחד בשרי, אחד חלבי ואחד לפרווה. שאלו אותו מה עוד 3? הוא אומר זה לפסח, גם כן לפסח, אחד בשרי, אחד חלבי, אחד פרווה. שאלו אותו למה השביעי? הוא זה לחופשה, בחופש אני לא מקפיד כל כך. אבל היהדות לא נותנת לנו חופש, ובכל מקום איפה שלא נהיה, כל הזמן יש מושג של מצוות. ולפעמים אנחנו מתלבטים בשאלה הזאת, מה צריך את המצוות האלה? מה הרעיון של המצוות האלה? הוא יותר מזה, גם הפוך. לאלוקים באמת אכפת אם אני עושה ככה או ככה. האלוקים הוא גדול, הוא אין סוף. אכפת לו אם אני אוכל, מה אני אוכל בצלחת? או אם אני עושה שותה ככה או אוכל ככה, או אם בשר הוא שחוט כך בצורה כזאת, הוא שחוט בצורה כזאת, ככה או ככה. באמת, זה לא מתאים אפילו. הוא אין סוף, איפה הוא שייך? פה מגיע המושג הזה של הלבושים, בעצם מה המושג המהות הזה של מצוות? ניקח דוגמה של בזוגיות. עכשיו, לפני שנגיע לדוגמה של זוגיות, באמת שכן, בזוגיות, אם בן אדם בעצם רוצה, בן זוג אוהב את הבן, או בן או בת זוג, הוא רוצה לקנות לו משהו מסוים, ויותר מזה, מכיוון שהוא מאוד אוהב, הוא חוסך כסף שנה, 2, 3 שנים הוא חוסך כסף בשביל לקנות מתנה. בסופו של דבר הוא החליט והלך וקנה מקסחת דשא. מקסחת דשא. משהו אבל, הוא קנה משהו שעולה איזה $500,000, מטורף. יש בזה כל אפשרות, כל הדברים. עכשיו הגיע היום, או זה יום הולדת שלו, או מה שזה לא יהיה, הוא אומר, תקשיב, יש מה, הבאתי לך מתנה. ואם הגיע פתחת, ומה, עכשיו, לא רק שלא תקבל את המתנה, גם הוא לא ימצא את עצמו בבית. עכשיו לכאורה, תלוי, כן. אבל, ובצדק אבל, מה שזה לא יהיה. כי בעצם, מה הוא רוצה בעצם? הוא רצה בעצם לקחת את הרקע שיש, את התשוקה בעצם שיש לו, להניע, הוא הניע את זה לעשייה מסוימת ולתת לה משהו טוב, להתחבר, שלהתחבר. אבל מה הוא עשה? הוא עשה משהו שהוא אוהב. אם אתה רוצה להתחבר למישהו מסוים, אתה חייב להגיע למשהו שהשני אוהב. אם אתה תקנה לה משהו, כזה דבר, אז לא רק שלא, אתה רק הזקת. חשבת על עצמך, אתה אוהב מקסחת דשא, אז זה מה שקנית על מישהו אחר. וזה הלאה והלאה. עכשיו בוא ניקח את זה בעצם בקשר שלנו עם אלוקים. דבר ראשון בוא, זה לא כמו בני זוג, שאני חושב מה הוא רוצה, מה הוא אוהב. בעצם אין שום מושג כזה שאדם מוגבל, שהוא נברא, ואדם המוגבל יוכל להתחבר
עם אין סוף. אלוקים הוא לא יותר גדול, אלוקים הוא לא יותר חזק, אלוקים הוא אין סוף. כשלוקחים, אנחנו כולנו יודעים במתמטיקה, הכלל אומר כשלוקחים אין סוף, שזה בעצם משוואה כמו 8 ששוכב, תעשה את זה פלוס, או כפול, או מינוס, כל מספר שלו יהיה, תמיד זה יישאר התוצאה, זה אין סוף. אם נעשה יותר, נתקרב יותר, לא מתקרבים, אי אפשר להתחבר עם האינסוף. הדבר היחיד שאני יכול להתחבר עם האינסוף, זה כשהוא אומר לי מה הוא רוצה, כשהוא מגלה לי מה הוא רוצה. שוב פעם, גם זה מצידו זה סוג של צמצום, שהוא מצמצם את עצמו למשהו מסוים. אבל ניקח את זה כשלעצמו, המושג הזה בעצם. אם אני רוצה להתחבר, עצם המושג הזה שאני רוצה להתחבר אליו, זה חייב להיות רק מה שאני רוצה. אם אני אעשה החליט, אני עכשיו הולך שבוע לא לדבר, רוצה להתחבר עם אלוקים. זה דבר רעיון מאוד מאוד יפה. זה מנקה, או מה שזה לא יהיה, או מישהו שלא אוכל שום דבר, עכשיו הוא רק שותה מים שבוע שלם. או כל מיני דברים שאנחנו כל מיני עושים. בשביל להתקרב לאלוקים, למי התקרבתי? אל עצמי. אני עשיתי משהו שאני רוצה, שאני חושב. אבל זה לא קשור אליו. מתי קשור אליו? איך אני מתחבר אליו? זה רק בדרך שהוא גילה לי. ומה הוא גילה לנו? הוא גילה לנו את המצוות, 613 מצוות. בוא נגיד את זה ככה, המספר של אלוקים, אנחנו לא יכולים לנחש את זה. אם היינו מנחשים את המספר של אלוקים, זה 613, 24, 7, 365. נכון? מוכר מספר, כן? זה בעצם המספר שלו. זה מי שהוא. זה בעצם הוא זרק לנו בעצם חוטים, 613 נקודות שבהם אנחנו יכולים להתחבר. עכשיו, אני יש לנו את הבחירה להתחבר או לא להתחבר. זאת אומרת, כשאני רוצה להתחבר אליו, אני צריך לבדוק מה הוא רוצה ממני. עכשיו, מצד אחד, זה וואו, מצד שני גם כן רק להסתכל גם כן עליו, הוא עצמו. הוא כשלעצמו לא שייך בכלל לפרטים הקטנים האלה. רק מה? מכיוון שהוא רצה שאני, האדם המוגבל, יוכל להתחבר אליו, אז הוא צמצם את עצמו לפרטים הקטנים האלו, רק בשבילי שאני אוכל להתחבר אליו. הוא כשלעצמו לא שייך לפרט 4 מינים כאלו, או 3 מינים, תפילין, שחורות, לא שחור, מרובע, לא מרובע, הוא לא שייך לדברים האלו. מכיוון שהוא רצה שאני אוכל להתחבר, אז הוא התלבש, צמצם את עצמו והתלבש לדברים הקטנים האלו. עכשיו, לפי זה איך אני יכול להתחבר אליו? דווקא במחשבה, ובדיבור ובמעשה, במה שהוא רוצה לעשות, מה שהוא רוצה שאני אדבר, מה שהוא רוצה שאני אעשה, מה שהוא רוצה שאני אחשוב. זאת אומרת שיכול להיות שהרגשות שלי, השכל, המערכת הפנימית שלי, תהיה לגמרי אלוקית, אבל אם המערכת החיצונית היא לא אלוקית, היא לא מה שאלוקים רוצה, לא התחברתי לה. החיבור עם האינסוף זה דווקא מהמערכת החיצונית, וזה המעלה המיוחדת שיש במערכת החיצונית יותר על המערכת הפנימית. המחשבה, דיבור ומעשה, כמה שהם לבושים והם חיצוניים, דווקא איתם מתחברים עם האינסוף, דווקא איתם. יכול להיות שברגע שאני לא נמצא שם, יותר מזה, ניקח את זה גם כדי דוגמה הפוכה, בן אדם יכול לבוא ולהגיד, המערכת הפנימית שלי היא רקובה, הנפש האלוקית שלי לא מורגשת, כולנו הנפש האלוקית לא מורגשת, מה שמורגש בפנים, השכל והרגשות שלנו, זה הכי האגואיסטים הנוחים שיכול להיות. אבל מה? אני עכשיו במקום להתרכז במערכת הפנימית שלי, מתרכז במערכת החיצונית שלי. נביא למשל דוגמה, כעס, אפשר לקחת מכעס אחר כך לדוגמה הרבה דברים, אוקיי? אימפולסיביות. עכשיו, בן אדם עשה לי משהו, אוקיי? עכשיו, מה התגובה של כעס בדרך כלל? זה יכול להיות במעשים, הוא ירביץ, יזרוק, יעשה משהו במעשה בפועל, יכול להיות גם כן בדיבור שהוא יצעק, יקלל, או מה שלא יעשה בדיבור, ויש גם כן במחשבה כשלעצמו. עכשיו, במעשה בן אדם יכול לשלוט, מישהו יצבן אותו, מישהו פגע בו, ממש הכיס אותו. באמת בצדק הכיס אותו, מה שזה לא יהיה. במעשה הוא יכול לשלוט לא לעשות שום דבר, ודאי שיכול לשלוט. בדיבור הוא יכול לשלוט, ודאי הוא יכול לשתוק. במחשבה הוא צריך לעבוד. אבל לא להתעצבן בכלל בפנים שזה לא יפריע לו, זה שייך? לא שייך. כן, אפשר לעבוד על זה. אפשר לעבוד על זה, הרבה עבודה, המון עבודה, המון עבודה. הכל אפשרי, אבל זה המון עבודה. אבל כשנולדנו, הטבע שנולדנו, זה שקורה שפוגע בנו, כשמישהו מזיז לי, מישהו דורך עליי, או מכעיס אותי, פוגע בי, זה מכעיס אותי, זה גורם לי איזושהי תחושה של כעס, התחושה של כעס תישאר, אבל על מה אני יכול לשלוט? על המחשבה, אני יכול גם לשנות מחשבה, עכשיו נחשוב על משהו אחר, על הדיבור ודאי ועל המעשה ודאי. אגב, בשפה פסיכולוגית, זה נקרא היום טיפול CBT, בטח מכירים, מה זה CBT? טיפול קוגניטיבי. יש פסיכולוגים שהולכים, יש שיטה ללכת פנימה, ללכת לראות מאיפה כל המקורות, לנסות לטפל ב-20 שנה אחורה, מאיפה מגיע כל שורש, כל בעיה, וזה הליך שלוקח זמן.
אבל מה זה CBT? CBT בעצם הדברים הקוגניטיביים על המעשים, על הרגשות, מה אתה עכשיו יכול לעשות? מה הרגע? יכול להיות שפנימה, השכל הרגשות, יש שם ריקבון, יש שם בלגן, ויש שם סיבוכים, אבל כרגע על הדיבור, על המחשב דיבור מעשה, אני יכול לשלוט, אני יכול לתפוס את זה בידיים, וזה מה שאני יכול. היה איש אחד, שכחתי את השם שלו, אחד הפיזיקאים הגדולים פה בארצות הברית, ולא כפיזיקאים, הוא פיתח המון דברים במדע, נראה לי סם וול, אני לא זוכר את השם שלו, והוא סבל מסכיזופרניה, והסכיזופרניה הזו הכניסה אותו הלוך חזור כמה פעמים לבתי רפואה לחולי נפש, והוא קיבל פרס נובל לשלום, היעד הכי גדול שיכול להיות לכל פיזיקאי, והבנתי שעשו סרט, יש סרט על החיים שלו, ושם בסרט רואים, כשהוא מקבל את הפרס נובל לשלום, כשהוא מגיע לפרס, הוא נמצא שם, וזה נקודת שיא תהילה של החיים שלו, כשהוא יצא החוצה, הוא יצא ביחד עם אשתו, הוא מחזיק את הפרס ביד. עכשיו, מה היה הסכיזופרניה שלו? היה בעצם שיש קומוניסטים שרוצים לכבוש את אמריקה, וכולם הולכים ללובשים אדומים, סיפורים, סרטים שהוא אכל. כן, פרנויד שהוא אכל. ובעצם הוא יצא החוצה, ופתאום הוא מסתכל על אשתו, הוא מסתכל עם העיניים ימינה ושמאלה, אשתו קולטת שהוא מתחיל לקבל עכשיו התקפה, ונהיה לו לא טוב. אז הוא מסתובב הצידה, הוא מסתובב עליה עם חיוך, זה עבר, הכל בסדר. פה בעצם, שוב פעם, מה הוא ידע? הוא ידע לזהות, מה זה הנקודה הזאת? ג'ון פורבס. איך? ג'ון פורבס, תודה. אז הוא ידע לזהות את הנקודה הזאת, ולשלוט על זה. בעצם יש פה משהו בפנים שהוא לא יודע מה קורה, אבל על החשיבה, לדעת לזהות שזה לא אני, זה משהו חיצוני ממני, ולעצור את זה, לשלוט על הדבר הזה. זה בצורה שלילית ובצורה חיובית. אי אפשר באמת לשלוט בסכיזופרניה. שוב פעם, הוא עבד על זה, שוב פעם, הוא עבד על זה, הוא הגיע למצב שנייה. אני הבאתי שלנו דוגמה לצורה חיובית, מה אני עושה את נפלאות הגבול? תודה. שנייה. תביא את המספר מהמים שלו. וגם הוא... אני לא זוכר, גם אם חייתי סיפור, אני לא זוכר את הסיפור. הנקודה היא בעצם, זה גם כן נקודה הרבה פעמים, לפעמים בן אדם, כשהוא שומע משהו מסוים, או הוא חושב, עולה לו מחשבה על חבר מסוים, או מישהי שעשתה משהו מסוים. עכשיו, על המעשה לעשות לו משהו, להזיק לו ודאי שלו, דיבור ודאי שגם לא. אבל לפעמים קוראים לו כזה חשיבה, הוא מתכוון לפגוע בי, הוא לא אוהב אותי, הוא חושב, המחשבה, השכל, של הנפש הבעמית, היא קיימת שם, היא תמיד תחשוב אגואיסטית, הוא רוצה לפגוע בי, ותמיד תחשוב שלילית. לבוא ולעצור את זה במחשבה ולזהות, רגע, מאיפה זה מגיע? זה מקום לא טוב, זה לא נכנס אצלי. אין איזה מקום אצלי, את זה אני יכול לעשות, ואת זה אני יכול לעבוד. וזה בעצם הרעיון, זה המעלה המיוחד שיש לנו בשכל, בלבושים, על המעשים. ומכאן למעשים על המצוות עכשיו. מה שדיברת לגבי הלירה, ב-1968, יום שישי אחר הצהריים של, זה היה בדיוק, ב-27 לדצמבר 1968, זה היה ערב שבת פרשת ויגש. ו' טבת, תשכ"ט, כל ארצות הברית, כל אמריקה פה הייתה במתח מטורף, כולם היו מרותקים לטלוויזיה, מי שהיה אז. מה שקרה בעצם, החללית הראשונה בעצם שנחתה על הירח, חללית של ארצות הברית. ומדי פעם בעצם, מפעם לפעם מתנתק הקשר, ואז ממש כמה דקות לפני שהם הגיעו לירח, נותק הקשר, ופתאום חזר, ואז כמה דקות אחר כך בעצם הקשר חודש עם כדור הארץ, ואז התחילה בעצם להקיף את הירח. בהקפה הרביעית, הם ראו, האסטרונאוטים שם ראו מחזה מפליג, שראו עד אז ביצירת בבן אנוש שהצליח לראות, זריחת כדור הארץ, כל כדור הארץ, זריחה של כדור הארץ, תמונה מטורפת. ויליאם אנדרס לא היה יכול להתאפק, הוא לקח את הקשר שכולם היו מרותקים וכולם היו בשקט, הוא אמר את הפסוק הבא, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ,
והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך פני תהום ורוח אלוקים מרחפת פני המים, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. זה פסוק בעצם, זה נפלט לו החוצה הדבר הזה. הוא היה יהודי? כן. עכשיו, יכול להיות שלא, יכול להיות שלא. שאלה הוא מה מכיר את זה זה. היה היהודי הראשון על ה... כן, כן, הוא לא היה יהודי, אבל הוא הכיר את הפסוק הזה מהתנ"ך. אסטרונאוט, היה אדם מלומד, הוא הכיר את זה, אבל זה בעצם ויהי אותם את המושג הזה. עכשיו, באותה שבת, אותם שבתות הרבי, מסמסם דיה מתוועד רק בשבת מברכים. זה ציווי שחמיב ציווה אותו, סתם ככה לא מתוועד. באותו שבת, מוצאי שבת הרבי אמר שיהיה עוד התוועדות. לא שלוח הזמנים או דברים, מה שקורה בעולם, היו משנים קרובים לרבי. מי? וויליאם? וויליאם אנדרס. אז איפה הוא היה? לא, אבל רשום מהאסטרונאוטים פרנק בורמן, ג'ים לובל וביל אנדרס. באיזה שנה? ב-1900... 1927 בדצמבר. 1968 68, 27 לדצמבר. אז יכול להיות שרשום פה לא הייתה רשום נכון. איזה שם אמרת? זה נשמע כמו של הילד. וויליאם אנדרס. אז זה AI? אז AI טועה הרבה במדע. זה טועה. אחרי השאלה נסביר. AI טועה מאוד במדע. AI הוא במידע מקורות הוא מאוד לא טוב. איך את יודעת? את לא יודעת. הוא טוב במידע שנותנים לו... אוקיי, אני אסביר, אני רוצה אחרי השיעור נסביר בעצם סתם מדלים, אבל בעצם, אוקיי. אז זאת הנקודה. עכשיו, מה הנקודה? לא שהמאורות הזמן בעצם קבעו לרבי כן התוועדות או לא התוועדות, אלא הרבי ישר פותח בעצם נימק את הגורמים להתוועדות, ואני רוצה לקרוא קטע מהתוועדות. ישנו מאורע חדש שאירע בשבוע זה, אירוע מפתיע ובלתי רגיל כלל, שהצליחו לטוס למרחק גדול ביותר ולהגיע עד קרוב ללבנה, והקיפו אותה הן מהצד האפל והן מהצד המואר, וצילמו תמונות, ואחר כך הצליחו לחזור לארץ ולנחות בזמן ובמקום המדויק כפי שתכננו מראש. נחתו באוקיינוס בדיוק איפה שהם רצו במים הקרים. ואז הרבי ידבר בעצם בדיוק על שכל דבר שקורה בעולם בעצם זה בהשגחה פרטית. עכשיו לגבי מה אני אומר את זה לגבי הנקודה הזאת של אירה. באותו זמן היה תוכנית רדיו, ערוץ היהודי פה בניו יורק, והיה שם רב יהודי ופרופסור שבעצם היו בתוכנית. והיה שאלה שאלו בפניהם, באיזה סמכות אפשר להעניש עונש מלקות אדם שצורך מזון לא כשר? כתוב בתורה. אז הרב ענה שהיום אין כזה מושג, דבר ראשון, היום אין כזה מושג של מלקות, אין מושג של אנשים שהיו בית המקדש, וגם אז כשהיה קורא מלקות, זה היה קורא פעם היא לא הייתה ממומשת בפועל. מה? פעם או כשבן אדם היה חוטא בפועל? פעם חוטא, צריך שיהיה עדים וכל מיני פרטים עד שזה היה קורה. ככה אותו רב תירץ. והרבא ביקר את התשובה הזאת, הרבא לא קיבל את התשובה ואמר, כי עצם קיומה של הסנקציה בחוק היהודי, גם אם היא לא ממומשת בפועל, מוכיח שיש לה מקום. זאת אומרת, יש מושג של מקום של עונש כזה, לא צריך לייפות את זה ולהגיד שקוראים פעם בין, זה מפחיד. אז רבא הביא, לכן הרבא אמר, בהשגחה פרטית, תקשיבו, אני חוזר מהשיחה של רבי, לקחו 3 אנשים ואמרו להם מראש, שיצטרכו לבטל את הרצונות שלהם, ולעשות כל דבר כפי שיצבו עליהם, לאכול בזמן שיצבו עליהם, ומה שיצבו עליהם, וכן בנוגע לזמני השינה וכולי, ואפילו איזה סוג נעליים לנעול. והסבירו להם שבכל מעשה ופעולה שלהם, הכי קטן שלא יהיה, אם לא יעשו כפי שנצטוו, מעמידים בסכנה סכום של מיליארדי דולרים. כאשר שומעים שמדובר כששומעים שמדובר אודות $1,000,000,000, מיד מתעוררת יראת כבוד. אמנם אין זה שלו, ואין לו מזה מאומה, זה לא כסף שלו, אין לו מזה שום דבר, כיוון שזה שייך לאונקלסן, הכסף שייך לאמריקה. אך בכל זאת, כששומע שמדובר על $1,000,000,000, מתבטל ממציאותו לגמרי. ומעמיד בסכנה גם את עצמו, ואת אלו שנמצאים יחד עמו, וכל הבאים אחריהם, הוא מעמיד בסכנה את כל התועלת והתכלית שבשבילה שלחו אותם. שהכוונה בזה הייתה לצורכי מחקר, ואם המשימה לא תצליח, תחסר כמות מסוימת של ידע וחשוב וכולי. בעצם אם לקחת את המושג הזה בעצם של האסטרונאוט, בעצם הנשמה שלנו הגיעה פה לעולם הזה, בדיוק כמו האסטרונאוט שהגיע לעולם חיצוני, לחלל, שהוא לא המקום הטבעי שלו, ושם כל פרט הוא מדויק. אם פרט הכי קטן הוא יעשה משהו שלא כמו שצריך, או לא כמו שציוו אותו, הוא מזיק ליקום שלם הוא יכול להזיק. ובדיוק אותו דבר עם הנשמה שלנו, כשהנשמה שלנו נמצאת פה למטה, היא נשלחה פה לעולם הזה, היא בדיוק כמו שאתה אומרת, זה לא המקום הטבעי של הנשמה, כשנדבר על זה בהמשך יותר בהרחבה. אבל יש לו כאן מטרה, יש לו כאן שליחות. מטרה היא פה בעצם לדבר בהמשך על המטרה, והיא צריכה לעשות מה שהיא צריכה.
לכן, מכיוון שכך מובן המיקום הזה של סנקציה למישהו שמפר משהו שהאחריות שהוא, יש לו אחריות על הדבר הזה. עכשיו, נחזור שנייה לנקודה בעצם, וזה בעצם הנקודה של המצוות, כל המצוות בעצם. נחזור שנייה בעצם לנקודה של הקיום. אגב, זה היה תשובה למה ששאלת מקודם. עכשיו, נניח שיש לנו שכן. כל אחד ידמיין לעצמו מי אותו שכן, שאדם מאוד מאוד חשוב שהוא מעריך אותו, אבל הוא שלא מעריך אותו. ניקח דוגמא את איינשטיין. אוקיי? ניקח שאנחנו אנשים חכמים, ואנחנו מאוד אוהבים מדע ופיזיקה, ויש שכן שלנו איינשטיין. אנחנו רואים אותו כל יום יוצא החוצה למרפסת, הוא מצייר שם וכותב, וכל מיני דברים מפתח שם. ואנחנו רוצים לדבר איתו, אנחנו מדברים איתו, אין לנו הרבה מה לדבר איתו, כי הוא ברמה שלו, ואנחנו ברמה שלנו, אנחנו לומדים עדיין בסיסי, פיזיקה, והוא כבר בקיא. הקשר שלנו זה בבוקר טוב ולילה טוב, לא יותר מזה. ויום אחד הוא פונה אליי, הוא אומר לי, היי, עשה לי טובה, אכפת לך לקפוץ שנייה, לקנות לי לוח, אני חייב לוח חדש. מה אני אעשה באותו רגע? באותו רגע אני ארוץ ואני אעשה את זה מיד. אני אקפוץ לעשות את זה. למה אני ארוץ לעשות את זה? לא רק אני ארוץ. אם יש לי לייב בפייסבוק או אינסטגרם, אני גם אעשה את זה. למה? אני אראה לכל אחד, איינשטיין ביקש ממני לקנות לו לוח עכשיו. עכשיו, ואם שכן ירץ, שכן אחרי חבר שלי ישמע וילך לעשות את זה, בשביל מה אני אעשה? אני אעצור אותו, לא אתן לו לעשות את זה. למה? אני מבין מה עושים הלוח, יש לי מושג מה עושים הלוח הזה, לא אכפת לי, לא מעניין אותי. אני ברגע זה, שאני עושה משהו שהוא רוצה, אני משלים את הרצון שלו, ממלא את הרצון שלו, אני אתחבר אליו. הוא נתן לי אפשרות להתחבר אליו, להתחבר למשהו פנימי שלו. לא אכפת לי מה ומו. עצם זה שהוא זה שהוא רוצה, והוא גילה לי מה הוא רוצה, ואני אלך עכשיו מיישם את הרצון שלו, ממלא את הרצון שלו. התחברתי אליו, מה אני צריך יותר מזה? זה הדבר הכי גדול שיכול להיות. או מישהו יכתוב לך, הוא שילם לך על זה? מי צריך את הכסף? אני לא צריך את הכסף הזה. זה לא צריך לשלם לי. עצם זה שביקש ממני, והוא נתן לי להתחבר אליו, אבל לא צריך יותר מזה. עכשיו, למה זה ירגש אותנו? כי איינשטיין, הרמת משכל שלו, ה-IQ שלו הוא הכי גבוהה שיכול להיות. זה סתם דוגמה, אבל כל אחד ייקח דוגמה אחרת. אחרי הכל, איינשטיין גם הוא מוגבל עם שכל. נדמיין לעצמנו אלוקים האינסוף, שלא מוגבל בשום דבר. הוא הבורא של כל היקום הזה, כל הטבע הזה, שכל הדומם, כל הצומח, מיליארדים של צמחים, מיליונים של חיות, של בחיות עצמם, בלי סוף של סוגים מכל יש עופות, יש דגים, כל הדברים, בלי סוף של סוגים ומכל אחד מיליארד, כל היקום הזה שהולך, כל הגלקסיות שהן רצות. האינסוף הזה, הכוח היוצר הזה, מגיע אליי ואומר לי, אני רוצה שתעשה כך וכך, אני רוצה לדעת שתשים תפילין, או אני רוצה שהאישה תיקח להדליק נרות ביום שישי בערב. מה הפואנטה? סליחה, אין פואנטה. מה הפואנטה שהוא צריך את הלוח? אני לא יודע מה הפואנטה. עצם זה שהוא אומר לי לעשות את זה, אני אתחבר איתו, אני לא צריך יותר מזה. ואגב, הוא כן אומר לי מה הפואנטה. במקרה הזה במצוות הוא כן אומר לי. הוא אומר לי, מכיוון שאני רוצה שאתה תוכל להתחבר אליי, אתה מוגבל ואני אינסוף רוצה שתתחבר אליי, אני נותן לך בדברים מסוימים. למה דווקא ככה או ככה? אני לא יודע. יש מצוות שאנחנו מבינים את ההיגיון בזה, יש מצוות שאין שם את ההיגיון. כמה שיהיה, שוב פעם, הוא לא יכול, הוא יכול כביכול, אבל ברגע שהוא אינסוף, האדם שהוא נברא, הוא מוגבל. אנחנו בחיים לא נוכל להיות אינסוף. מוגבל לא יכול להיות, נברא לא יכול להיות בורא. מה המטרה שהוא ברא את כל העולם? מה הרעיון שלו? זה נגיע לזה בהמשך מטרה שהוא ברא את כל העולם. אם אני לא יכול להתחבר כי אני אני כן יכול להתחבר. אני יכול להתחבר דווקא דרך הרצונות שלו. מה הרעיון שלו? למה הוא רוצה את זה ככה? נגיע בהמשך מה המטרה שהוא ברא את העולם הזה. אני רוצה להסביר מה המושג הזה של מצוות ואיך אני יכול להתחבר אליו, ודווקא על ידי הכלים של המחשבה, דיבור ומעשה. על ידי שנשתמש מהמעשה, מהדיבור. מחשבה זה לימוד תורה. אפילו ניקח את אותו דוגמה של איינשטיין. בוא ניקח, הוא לא אומר לי שהוא רוצה איזה לוח. בוא נגיד, הוא קורא לי, הוא דופק אצלי בדלת. יום אחד פשוט דופק אצלי בדלת. אני חושב שהשכן רוצה חלב. אני רואה את איינשטיין אומר, תקשיב, עליתי על רעיון שהולך לשנות את העולם 100 שנה קדימה. אף אחד לא יודע מזה, אתה הראשון שאני מספר לך על זה. איך אני אתרגש? אני אהיה בשיא השמיים. ואוקיי, דבר אליי, הוא מתחיל להסביר לי דברים. עכשיו, אני לא מבין הכל. הוא מדבר. וכמובן, אני גם כמובן שאני אשתף, אני אעשה את הלייב הזה עם החברים, ומישהו כותב לי שמה, תגיד, אתה מבין בכלל מה הוא מדבר? עכשיו, אני אתייחס אליו? לא אתייחס אליו, מה אכפת לי? כן מבין, ודאי שאני ארצה להבין. אבל גם אני לא מבין, עצם זה, שהוא עכשיו פיתח פה משהו מטורף, זה לא איזה משהו
זה משהו שהולך לשנות את כל העולם. אני הראשון שיודע את הדבר הזה. מה קורה בעצם? אני מתחבר אליו. בשבוע הבא נרחיב יותר בעצם מה קורה בעצם בלימוד תורה, בעצם שזה יותר, כשאני לומד איך יותר יש חיבור הרבה יותר עצום. אבל הנקודה היא בעצם שאלוקים כביכול הלביש את עצמו, צמצם את עצמו במצוות ובתורה. ובואו נגיד את זה ככה, נביא למשל של לבושים. בדיוק כמו שהלבושים שאנחנו מתחברים אליו, ולבושים גם הוא כביכול להתלבש. לנו יהיה הבדל, האם לנו יהיה הבדל, כשאם יבוא מלך שאנחנו רוצים לחבק אותו, יש מלך, אדם גדול, אנחנו רוצים לחבק אותו. האם יהיה לנו הבדל אם הוא יבוא בחורף, שיש לו איזה מלא מעילים, או בקיץ, שיש לו רק בגד אחד? ודאי שלא, לא אכפת לנו בגד כזה או בגד אחר. ברגע שאני יודע שהמלך הוא מלובש בו, והוא נותן לי את האפשרות להתחבק איתו, אז אני מתחבק איתו, אני אעשה את זה, אני אחבק איתו. למה העניין מדובר? זאת אומרת, יש קושי מסוים. הבנתי מאוד מאוד יפה, שיש בעצם שהמצוות זה בעצם זה הרצון האלוקי, שדרכו אנחנו יכולים להתחבר. בסופו של דבר, אלוקים זה אלוקים, והוא אין סוף. והמצוות, על מה הם מדברים? על דברים גשמיים, פיזיים. ניקח דוגמה, ניקח תפילין, נסם תפילין. אני אומר, ברכה ברוך אתה השם, ולכן ממך שקדשם צבאנו להניח תפילין. או אישה שמדליק נרות שבת, אוקיי? היא סוגרת את העיניים ואומרת ברכה, להדליק נרות שבת, וזה הרגשה של רוחני, וזה נרות, זה אש. והיא פתחת את העיניים, ואיפה נמצאת? מקום פיזי, בבית. איפה אלוקים, ואיפה זה, מה הקשר? אלא מה? כי אלוקים צמצם את עצמו, הוא הלביש את עצמו בדברים האלו. אומנם זה לבוש שמסתיר לגמרי, אבל הוא נמצא שם בדברים הקטנים האלו. דווקא שם בדברים הקטנים האלו, שם הוא נמצא. ובכל פעם ובכל הזדמנות שאני יכול לעשות מצווה, זה אין זמן, זאת אומרת, אין מקום ואין זמן ששם אני לא יכול לקיים את המצוות. לא, סליחה, אין זמן ומקום שאני לא יכול להתחבר אליו. רק מה יש לנו את הבחירה, כן, להתחבר או לא להתחבר. ואיך אני מתחבר אליו? דרך מה? דווקא דרך הלבושים. עכשיו דיבור במעשה. וזה גם מתרס לי עוד דבר מעניין. לפעמים בן אדם יכול להגיד, אני יודע בדיוק מה קורה בפנים, אני אדם רקוב בפנים. אני עכשיו יכול לקיים מצוות, מה אני אעשה עכשיו? אני עכשיו אניח תפילין, אני עכשיו אדליק נרות שבת, אני עכשיו אעשה טובה למישהו, אני יודע שאני בדרך כלל חושב רע לאנשים, אני עכשיו יכול, כן. המחשבה, דיבור ומעשה לא קשור לפנימי שלי, ואני יכול עכשיו לקרוא כל פעם מחדש. אגב, זה סיפור שפעם אחת היה משהו הלכתי. לרדב"ז, אחד מגדולי הפוסקים, הגיע פעם שלה, יהודי שהיה עצור בכלא, ונתנו לו יום אחד חופש לצאת מהכלא. נשאל אותו מתי לעשות את זה, יום כיפור, פסח, ראש השנה, איזה חג הכי חשוב ליום הזה? זה לא למסת חג. היום הראשון שאתה יכול לצאת, תצא. אבל מה, אבל יכול הרבה לצאת, זה לא משנה. כרגע אתה יכול להתחבר עם אלוקים. מה אתה צריך יותר מזה כרגע? אל תתחיל למשהו אחר, זה מה שיש כרגע. שוב, זה אותו רעיון של אותו אז זה לא אותו רעיון, ה-CBT בעצם בנוי על דבר הזה. תתנתק מהעבודה הפנימית כרגע שליקח הרבה יותר זמן, תתחיל עם המעשים, ובסופו של דבר, כמו שאמרת, זה גם זה ישנה. ממעשה למעשה זה משנה. אם אני אעבוד על עצמי, אני אקח דוגמה של כעס מפעם לפעם, ודאי שלא לעשות, גם לא לדבר, לאט לאט אני גם פחות יכעס. התחושה של כעס גם ירד. ואותו דבר גם מחשבות שליליות, כשיש לפעמים יש לו מחשבות שליליות, הוא בונה לעצמו, חושב לעצמו, יש לו הרבה מחשבות שליליות, כל מיני דברים קופצים לו. ככל שהוא יעבוד, לא משנה מי אני ומה אני, וכל הסיבות שמצדיקות לחשוב דברים שליליים. אם אני אצור שלי עכשיו, לא, עכשיו אני לא נותן לזה להיכנס. אני יודע שזה משהו שלילי, זה לא ייכנס אצלי. ודאי שלא לדבר על זה ולא לחשוב. אגב, קוראים לזה גם כן, יש מושג, חוק המחשבה השנייה. שאלת על המושג הזה? יש מושג, חוק המחשבה השנייה, יש חוק המחשבה הראשונה, מחשבה שנייה. מחשבה ראשונה אנחנו לא יכולים לשלוט. צץ לי, מה אני יכול לעשות? קפץ לי. מה אנחנו יכולים לשלוט על המחשבה השנייה? האם אחרי שזה קפץ לי, הרי אנחנו רואים כל מיני דברים, אנחנו הולכים ברחוב, שומעים דברים טובים, לא טובים עליו, ופתאום מישהו צצים פיתויים מכל הכיוונים. אנחנו לא יכולים לשלוט על זה, יש לנו נפש בהמית, יש לנו אגואיזם, אנחנו חושבים רק על עצמנו, שלילי, המון המון שלילי, אבל על המחשבה השנייה אני יכול לשלוט. האם אחרי שזה קפץ לי וצץ לי, האם אני יכול עכשיו להמשיך להתעמק בזה, לדבר על זה, וכמובן לעשות חס ושלום, או לא, לעצור, לדעת להגיד, שנייה, המחשבה הראשונה זה קפץ, זה שייך לצד השני, לא אליי, ואני לא אמשיך, אני אחליף את זה, לדבר ודאי שלא, ולחשוב, מיד להתחיל לחשוב על משהו חיובי. צץ לי משהו רע על מישהו אחר, לא, אני אחשוב על משהו אחר, קשה לי עליו ספציפית, אני רוצה משהו, תמיד אבל לדעת לזהות שיש לנו שני מערכות, מערכה פנימית של שכל ורגשות, יש לנו שכל ורגשות של נפש אלוקית, שהיא רוצה על דברים אלוקיים, שכל ורגשות של נפש הבאמית, שהיא רוצה רק על דברים אנוכיים ואגואיסטיים. שני הנפשות, עם העשר כוחות שלהם, יש להם מערכת חיצונית, שאיתם איזה שבעצם הכלים, הלבושים שבהם הם מתלבשים, מחשבה, דיבור ומעשה. ושם הכל נגעו, שם המפתח. וזה אחד הנקודות היסודיות של כל הספר התניא. שהעיקר זה בעצם
המחשבה, דיבור ומעשה. אלוקים לא רוצה שלא נכעס. אי אפשר שלא נכעס. מישהו פגע בי, כועס, כואב בפנים. הוא כן רוצה, מה הוא מחפש אותי, איפה הוא מחפש אותנו, איפה אלוקים נמצא? בלבושים, איפה אני מתחבר אליו? במחשבה, דיבור ומעשה. בן אדם יכול להיות בפנים, אני אוהב את אלוקים, אוהב את אלוקים, אבל במחשבה, דיבור ומעשה זה לא מביא, הוא לא יתחבר אליו. או בן אדם בפנים שהוא בדיוק הפוך, הוא לא מרגיש ולא מרגיש, ואפילו הוא הפוך מרגיש, הוא יכול אפילו בפנים לשנוא את אלוקים חס ושלום, אבל במעשה דיבור ומחשבה דיבור ומעשה, הוא עשה, הוא התחבר לאלוקים. יש את המחשה הידועה שברוסיה, בזמן שברוסיה הסובייטית, במחנות, אפילו בשואה, מחנות בגטאות, ושם מישהו רוצה לאכול מצה ואין לו לאכול מצה. יש סיפור אגב, סתם שממחיש את הרעיון הזה, היה חסיד לשם ברל, לא זוכר את השם המשפחה שלו, אף לי השם, וערב פסח הוא היה במחנה עבודה והוא לא אכל. כשנכנס בלילה הגיעה אליו האחות, אמרה לו אתה כבר יכול לאכול. הבינה שהיא הייתה יהודיה גם כמסתבר, והיא הבינה שהוא לא אוכל כי זה ערב פסח, והוא לא רצה לאכול חמץ. אז מה אתם חושבים שהוא אכל? מצה הוא לא אכל, מה הוא אכל? קופסה, היה לו קובייה של סוכר, שזה מה שהוא אכל לאכול בשביל המצה, והלב שלו יצא, הוא חשב, הלוואי, הוא דמיין כביכול שהוא אוכל מצה. מצד שני, באותו זמן, היו קיבוצים של עתיד להיות מדינה בארץ, עדיין לא היה, והיו שם החבר'ה שהיו יוצאי ישיבות, שפרקו על כל דבר, לא עשו שום דבר. זה לא אותו זמן, במקביל. אני לא מדבר על השואה. אני מדבר ברוסיה, אמרתי ברוסיה כשיימח שמו אצל סטלין, יימח שמו, ולנין, אז ברוסיה הסובייטית, והקומוניסטית. ובאותו זמן, בארץ, בקיבוצים מסוימים, יש חבר'ה שהיו יוצאי ישיבות, ועזבו את הכל, פרקו על באותו לילה, ישבו, ואכלו מצות, כי זו התרבות היהדותית, אכלו מצות. למה? כי אוכלים מצות הלילה. מי התחבר עם אלוקים? אותו ברל שרצה, או אותו קיבוצניק? רק הקיבוצניק. לא שהוא התחבר. שוב פעם. זה לא פייר, ודאי שזה לא פייר. נכון. זה לא פייר, אבל שוב פעם, יכול להיות שמבחינת הרגש הוא הרגיש יותר אלוקים. בהרגשה, המערכת הפנימית, בוא נצא ככה, מבחינת המערכת הפנימית, שוב פעם, כשאני אומר מתחבר הכוונה היא, שוב פעם, מתחבר הכוונה היא לפי הרצון שלו. בן אדם שאוהב את אשתו, באמת הוא אומר לה כל הזמן, הוא באמת אוהב, הוא מרגיש, הוא אומר, יש לו תחושה, אבל בפועל שוב פעם, אם הוא לא יעשה מה שהיא רוצה, הוא רצה, שוב פעם, נכון. לא היה לו, אבל זה המצע שלו. נכון, הוא לא יכל, נכון. היה אנוס מבחינת יחס לשכר ועונש, או אם הוא קיים את זה לא בסופו של דבר. נכון, מחשבה מצרף, נכון, אז הוא מצרף את זה למעשה, שוב מבחינת צירוף למעשה. דבר זה בהמשך גם במושג הזה. אבל מבחינת, שוב פעם, מבחינת הרצון של אלוקים, מה הרצון של אלוקים? שבליל פסח יהיה גוף גשמי, פה גשמי, עם מצה גשמית בתוך הפה. זה הרצון. לא, כי זה מה שהוא רוצה. קצת מצרים היה הרצון, זה מה שהוא ציווה, לאלוקים אז. אלוקים ציווה. אבל בעצם, ואם עכשיו הם מכינים מצות, והם מכינים... אז זה אלוקים, נכון. עדיין הוא לא התחבר. החיבור עם אלוקים הוא לא התחבר, אין מה לעשות. עם כל הכאב של הדבר. ושוב פעם, זה קשה לנו להבין. לא, ושנייה. כי אנחנו, שוב פעם, אנחנו יותר אנשים כי יותר פנימיים. היהדות, אלוקים, הוא טכני. הוא יותר טכני. כמובן שחייב שיהיה גם כאן את הרגשות. טכני בלי רגש, בלי עבד ירובot. אבל העיקר, איפה אני תופס אותו? בעיקר, 99% של המצוות, זה במעשי בפועל. ולמה הנביא אז אמר, ויהי רתם אותי מצוות אנשים מלומדה, וזה היה החטא שלהם. שזה בלי רגש, רק מצוות, חייב שיהיה גם רגש. לא אמרתי, אבל שנייה אמרתי, חייב שיהיה גם רגש. אבל איפה אני תופס, איפה מתחברים עם אלוקים? איפה האדם המוגבל מתחבר עם האינסוף? זה במערכת החיצונית, במחשבה, דיבור ומעשה. יכול להיות שברגע שהוא היה מאוד מאוד חזק, אבל המחשבה, דיבור ומעשה, לא באשמתו, הוא לא יכל. הוא לא יכל לעשות, הוא לא יכול. המחשבה הוא כן היה שם. המצווה של לאכול מצה זה לא מצווה מחשבתית, זה מצווה מעשית. קראת המצווה. המצווה של לאכול מצה זה לא מצווה מחשבתית לחשוב על מצה, זה מצווה של אכילת מצה. עם כל הקושי שבדבר. שוב פעם, האלוקים הוא לא הגיוני.
האלוקות היהדות היא לא הגיונית. אנחנו לא איזשהו דת, כמו דת שעל ידי שאנחנו נשים כל מיני דברים מסוימים, מתקרבים כי ככה אנחנו החלטנו, כי ככה הרבנים, או ככה הנביאים החליטו. לא. בשונה מכל דת אחרת, שהיא מרגישה שעל ידי שהיא מתרחלת, יש כת שהיא אומרת שעל ידי שהיא לא מדברת חודש, או על ידי שהיא אוכלת דברים מסוימים ומנקים את הגוף, הם מתחברים, או שהם לא מתחתנים, הם מתחברים יותר לאלוקים, בדיוק הפוך. אלוקים, היהדות, בוא נגיד ככה, היהדות, ההתחברות שלה עם האלוקים, היא כפי שאלוקים קובע, מה שהוא קובע, והדברים האלו הם לא הגיוניים. יש דברים שנתן לנו קצת שכל להבין, עדיין יכול להיות שאין בזה היגיון, נתן לנו שכל להבין, אבל אין בזה היגיון כל הדבר הזה. למה? כי הוא אין סוף, הוא לא הגיוני. גם המושג של היגיון זה דבר של נברא, הוא לא מוגבל בהיגיון של הדבר הזה, וזה בעצם הנקודה. אז בעצם מתווסף לנו, נוסף לזה שבפרק הקודם ראינו שיש לנו לנפש, יש לו 10 כוחות של שכל ורגשות, וזה המהות של הנפש, זה תפל לעיקר, לנדבך הנוסף שבנינו היום, שלמדנו היום, על הלבושים, שזה בעצם מחשבה, דיבור ומעשה של משהו חיצוני, אבל דווקא על ידם אפשר להתחבר עם אלוקים. בואו נקרא את זה רק שנייה בפנים כמה קטעים. מה? לא להגיד שהמחשבה, דיבור ומעשה כבר אותו דבר בעצם? ממש לא. לבושים, מה זה קשור מה אני לובש? הכלי, השאלה איך אני משתמש, שוב פעם, הכלי אותו כלי, כן, ודאי. לא, לא מדברת על דוגמת המצווה. כל יש כל מיני מצוות. יש ערך למחשבה, מבחינת הערך של הלבוש. הפה הוא אותו פה שאוכל והמצה הוא אותו מצה. יש יותר, נגיד אני יש מצווה שהיא מחשבה, וגם קצת מעשה, אז אני משתמשת רק במעשה. יש איזה ערך יותר. זה מה שאת שואלת? למשל, את שואלת על מצווה שעיקר שלו זה מחשבה? איזה כלי לבושים שווים? כל הלבושים שווים בערך שלהם. מבחינת העשייה שלו, מבחינת החיבור? אז שוב פעם, רוב המצוות, כן, הכל מבוסס על 613 מצוות. 99% של המצוות הן מצוות מעשיות. יש מצווה של לימוד תורה שזה בדיבור שזה גם מעשה, יש 8-9 מצוות שהן מצוות מחשבתיות בלבד. אמונה בהשם, אהבת השם, יראת השם, זה בעצם רק במחשבה. אני לא מבין, בן אדם הוא רק עשה רק במחשבה, אחד עושה רק בדיבור, אחד מוצא, מבחינת המצווה זה אותו דבר, כן, שוב פעם, מבחינת החיבור, שוב פעם, מה הבסיס? הבסיס שזה הרצון שלו, מה שהוא גילה, מה שהוא רוצה. אוקיי, כן. אמרת באמצע כזה, תחילה כבר להסבר הזה, שזה כמו כאילו מערכת יחסים, אז כאילו הם עושים אז זה משהו בשבילהם שהם באמת רוצים, ולא משהו שאני רוצה. אז כאילו מדובר פה על מקום של כאילו אני בחרתי להיות עם בן זוג הזה, אז אני רוצה לעשות משהו בשבילו או בשבילה, אנחנו לא בוחרים, אנחנו לא יודעים. נכון, לכן אמרתי לא ככה בבני זוג זה ככה, לא ככה אצל אלוקים, אמרת מפורש שאצל אלוקים זה לא ככה. פחד לשחק את התפקיד מאוד גבוה, אם לא תעשה ככה וככה. פחד ממה? אם לא תעשה ככה וככה אז מה? אז לא, איפה נכנס עונש? אם אני לא אעשה ככה וככה, אז אני לא אתחבר. לא, אז אני לא אתחבר. אז בחרתי לא להתחבר. אני כי אני מקבלת והוא אינפינטי. אבל אני כן יכול להתחבר. אני כן יכול להתחבר. הוא נתן לי אפשרות להתחבר אליו. האם אני יכול לבחור לא להתחבר אליו? ודאי. אף אחד לא מכריח אותי להתחבר אליו. זה בעצם עושה ניתוק, האם יש לנו את הנפש האלוקית, אנחנו חלק אלוקי, למה אני צריכה, אני לא מנותקת, אני חלק ממנו. יפה, שאלה יפה מאוד. שאלה יפה. הנפש צודקת מה. שאלה טובה. הנקודה היא כזאת, גם הנשמה, שאחרי שחלק אלוקה ממעל, כשהיא מגיעה פה לעולם הזה, היא לא מרגישה, היא לא מוכחת, היא לא בעצמה, לא נוכח אצלה, המהות הזה שהיא חלק אלוקה ממעל, אחרי הכל היא נבראת, היא מציאות נפרדת. גם ילד, כמה שהוא שכפול של ההורים, הוא בדיוק אותו דבר, הוא חלק ממנו, עדיין הוא בהכל, הוא יכול לעשות נגד רצון ההורים. למה? כי הוא נפרד. בדיוק, הוא אדם בפני עצמו, הנשמה היא נשמה בפני עצמה. ופה נכנס הכוחות הנפש, גם הכוחות וגם הלבושים. בואו נקרא שני בפני, עוד דבר אחד חשוב שנראה ממש חרגנו. ממש במילה אחת נרחיב את זה שבוע הבא. יש לנו תפיסה שהעיקר, שהעולם הזה זה זמני והעיקר זה עולם הבא. נכון? לא. לפי מה שאמרנו עכשיו, איפה יותר תופסים את אלוקים? בעולם הזה או בעולם הבא?
בעולם הזה, רק בעולם הזה. בעולם הבא מה עושים הנשמות? הנשמות נהנים מזיו השכינה. יש איזשהו שכינה, יש איזשהו זיו וזערה, והיא נהנית משם. הנשמה נהנית מזיו השכינה הזאת. עכשיו, בעולם הזה, אבל מה קורה? היא לא נהנית, היא לא מרגישה. אבל להתחבר עם אלוקים זה דווקא פה בעולם הזה. זה ממש ככה. זה משנה מפורשת, יפה שעה אחת בתשובה בעולם הזה. מכל חיי עולם הבא. למה בעצם אנחנו מחכים למשיח? המשיח זה בעולם הזה. נכון, אבל יבוא ויהיה לנו הערה ואנחנו נראה... לא יהיה הערה, הפוך. נראה את הקדוש ברוך הוא בכל דבר. נראה את הקדוש ברוך הוא בכל דבר, בגשמיות. מה, שוב, למה צריך, בוא נחכה לפרק ל"ו, נחזור לשם. למה לא נהיה למעלה ונהנה מזה בשכינה גם? זה לא המטרה. זה לא המטרה? לא. שוב פעם, אלוקים, איפה, כל התורה, איפה כתוב שהמטרה היא, כל התורה, לא תמצא מקום אחר, זה המטרה. אז למה זה כאילו איפה שהצדיקים בסוף אז? כי הם מילאו את זה לא היה סופי אגב, זה לא היה סופי, משיח מגיע תחילת המתים, היעד הסופי הוא פה. לא, אבל מה אחת? היעד הסופי הוא פה. היעד הסופי הוא פה, תחילת המתים. זה לא זמני. הגלות היא זמנית. אנחנו פה זמני כרגע, בגלות יש מושג, כל עוד שאנחנו בגלות יש מושג של מוות, אז אנחנו זמנים, לדעתי לבוא לא יהיה יותר מוות. הלך לנו על כל הגן עדן שלנו, וואי. אמר, מי? ביום שישי בלילה דיברת על מישהו שגוי שכאילו נפטר והוא רצה לראות את העובד שלו או מישהו שעבד אצלו, לא יודעת מה, יהודי, מה הוא יקבל, לא זוכר. זה לא היה ככה, אני חושבת שמתי זה. שבשביל עוד דקה אחת, כן, בשביל עוד דקה אחת לראות את זיו השכינה, הוא התחנן, אמרו לו לא, לא זוכר. כמה גזיר שכינה שלא יהיה, את אלוקים עצמו זה לא תופס. את אלוקים עצמו זה במצוות המעשה, ברצונות שמה שהוא רוצה שנעשה. זה ברצונות המעשים. זה בדברים הקטנים הגשמים הפיזיים, פה בעולם הזה דווקא. אז נגיד מהאדם אומר, אוקיי, סבבה, אני רוצה להרגיש את זה ולהתחבר לאלוקים, הוא עושה את כל הדברים, הוא אוקיי, אני מרגיש כלום, מה עכשיו? אלוקים לא אמר שאנחנו נרגיש. אז מה אז אנחנו נגיע לזה בהמשך. שנייה, אנחנו נרחיב בזה, לא, שאלה מעניינת, אנחנו נרחיב בזה שבוע הבא בהרחבה יותר. שוב פעם, המטרה היא שוב פעם לא להרגיש, ודאי שצריך שיהיה רגש צריך להניע, אבל... לא להרגיש, אבל כאילו, אוקיי, אני לא מחובר. 100%, נגיע לזה, אנחנו נגיע גם לזה, אני רק רוצה לסיים ולקרוא שנייה מבפנים. אני אקרא את זה קצת מהר ברשותכם, אני אקוף ונתחיל את האמרה. ועוד יש לכל נפש אלוקית, חוץ מ10 כוחות שאמרנו, 3 לבושים, שהם מחשבה, דיבור ומעשה, של תרי"ג מצוות התורה, שכשאדם מקיים, מדבר כמובן על הנפש האלוקית, כשאדם מקיים במעשה כל מצוות מעשיות, ובדיבור הוא עוסק בפירוש כל תרי"ג מצוות והלכותיהן, ובמחשבה הוא משיג כל מה שאפשר לו להשיג בפשטי רמזי דרשות בסודות התורה, אז מה קורה בעצם? כל תרי"ג איברי נפשו, 613 איברים של הנפש שלו, מלובשים ב-613 מצוות התורה, ואז בפרטות הוא נכנס יותר שהשכל, חוכמה בינה ודעת, בעצם השכל יותר בעצם בכוח של המחשבה, והמצוות בעיקר יותר בדיבור ומעשה. אני ממשיך לקטע הבא, והנה 3 לבושים אלו מהתורה ומצוותיה, אף שנקראים לבושים לנפש רוח ונשמה, שלכאורה לבוש אמרנו זה חיצוני, ביחס למערכת הפנימית של השכל והרגשות, עם כל זה גבה וגדלה מעלתם לאין קץ וסוף על מעלת נפש הרוח ונשמה עצמה, על נשמה עצמה. למה? כמו שכתוב בזוהר, דאורייתא בקודשא בריך הוא כול אחד. התורה ואלוקים זה דבר אחד, פירוש דאורייתא היא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו כל אחד. זאת אומרת, כשאני לומד איזה משהו מסוים, שכל מסוים, בהבנה מסוימת שכלית, מה זה השכל הזה? ההבנה הזאת, זה השכל של הקדוש ברוך הוא, שהוא והשכל שלו, זה לא דברים נפרדים. נרחיב בזה בעצם בשבוע הבא, נרחיב בזה קצת יותר, זה דבר אחד. ואף הקדוש ברוך הוא נקרא אינסוף, ולגדולתו אין חקר, ולית מחשבת פיסא בכלל אי אפשר לתפוס, אי אפשר להבין אותו בשכל, וכן ברצונו ובחוכמתו אי אפשר להבין את הרצון שלו, את החוכמה שלו, כדכתיב כמו שכתוב, אין חקר לתבונתו, הוא כתיב והחקר לא תמצא, הוא כתיב כאילו מחשבותיי מחשבותיכם. הנה, על זה הבירור, במקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא את הנבטנותו, זה שהוא גדול, ולכאורה איך הוא נכנס ומתלבש לפרטים הקטנים, שם אתה מוצא את הנבטנות שלו. וצמצם הקדוש ברוך הוא רצונו וחוכמתו, איפה הוא צמצם את עצמו, את הרצון שלו ואת השכל שלו, בתרי"ג מצוות התורה ובהלכותיהן, בכל הפרטים האלו. בשביל מה? אני עוקף שורה הבאה, בכדי שכל הנשמה רוח ונפש שבגוף האדם תוכל להשיגן בדעתה ולקיימן כל מה שאפשר לקיים מהן במעשה דיבור ומחשבה, ועל ידי זה, על ידי שבן אדם מקיים את המצוות על ידי דיבור ומעשה וגם חושב על ידי מחשבה, על ידי זה תתלבש בכל 10 בחינותיה ב3 לבושים אלו, עם הקדוש ברוך הוא, אלוקים כולו נמצא שמה.
ואז הוא ממשיך בעצם שם, התורה משולה למים שבדיוק שזה עובד, נרחיב בזה גם שבוע הבא. אני אקף שתי קטעים, ולכן אמרו, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי עולם הבא. למה? כי עולם הבא הוא שנהנים מזיו השכינה, שהוא תענוג ההשגה, זה כיף, זה תענוג. ואי אפשר לו שום נברא אפילו מהעליונים להשיג, כי אם איזו הערה מאור השם, מה שמשיגים זה רק איזשהו הערה, ולכן נקרא בשם זיו השכינה. אבל הקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו, הוא עצמו, לעת מחשבת פיסה בכלל אין שום שכל, כמה שנשמה שתהיה, אי אפשר לתפוס אותו. כי אם רק איפה כן, כאשר תפיסה הוא מתלבשת בתורה ומצוותיה, איפה שהוא מצמצם את עצמו ושם הוא שם את עצמו, שבן אדם יוכל להתחבר ולתפוס אותו, להתחבר, להבין אותו. אזי תפיסה מתלבשת בקדוש ברוך הוא ממש, איפה זה? בתורה ובמצוות, תורה את המקודש ברוך הוא כל אחת. ואז הוא שואל, באף שהתורה נתלבשה בדברים תחתונים וגשמיים, הרי התורה מדברת על דברים גשמיים, אם זה כמו שאמרנו תפילין, נרות שבת, אפילו מקווה של מים, שדברים גשמיים פיזיים, יש שם, אתה לא רואה שם את האלוקים. הרי זה כמחבק את המלך דרך משל, שאין הפרש במעלת התקרבותו ודבקותו במלך, בין מחבקו כשהוא לבוש אחד, בין שהוא לבוש כמה לבושים, מאחר שגוף המלך בתוכם. אם המלך נמצא בתוך הלבוש הזה, אם אני יודע שזה המלך שנמצא בלבוש הזה, זה לא מעניין. וכן אם המלך מחבקו בזרוע גם הפוך, גם שאם לובש לתוך מלבושיו, כמו שכתוב, ואם לא תחבקני שהיא התורה שניתנה ממין, שהיא בחינת חסד ומים. אז זה בעצם אני אקרא שלי בעמוד הצד השני, נראה שנייה את הסיכום. הנפש התבטאת על ידי שלושת הלבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, מכיוון שרק דרך הלבושים אפשר לתפוס את הקדוש ברוך הוא, הרי הם יותר חשובים מהנפש עצמה. מעלת המצוות בעולם הזה, היא בעולם הזה דווקא, ואיך נברא יכול לתפוס ולהשיג בורא בלתי מוגבל, זה כשהוא מצמצם את זה כמו שראינו. שאלות